שלום לכולם. הרצאה היום תהיה על ארמניה, שהיא הארץ הראשונה שהתנצרה בעולם, ולכן אנחנו נתרכז בנצרות הארמנית. יש נוכחות ארמנית חשובה בארץ ישראל, קודם כל הרוב הארמני בירושלים, רבע מהעיר העתיקה, וכנסיות ארמניות במקומות שונים כמו יפו. ובאופן כללי הארמנים זה מעין עם אח או עם אחות לעם היהודי, עם שיש לו מולדת עתיקה ששמר על זהותו משך 3,000 שנה, אבל רוב האנשים שלו, 11 מיליון, גרים מחוץ למולדת, בארמניה עצמה יש רק 3 מיליון אנשים, ויש להם דת לאומית, כנסייה לאומית, הנצרות שלהם שונה מכל דבר אחר. עם שנחשב לחכם, עם של ספר, עם שמצליח מאוד מבחינת עסקים, ואפילו יש להם אף גדול, ועם שלצערנו סבל משואה כמו היהודים, ונאבק היום על חירותו, עם קטן ואמיץ, אל מול כוחות גדולים ממנו. ארמנים מאמינים שהאנושות התחילה לאחר שנוח נחת על ההר שאתם רואים מולכם, זה הר הררת, זה הר בגובה 5,600 מטר, מושלג תמיד, יש לו פסגה גדולה כפולה. שתיבת נוח נחתה על הר הררת, אז היה התחלה של, אפשר להגיד, המין האנושי החדש, או התחלה של החברה האנושית החדשה, ואחד מהנינים של נוח, בשם הייק, ייסד את העם הארמני ברמות הררת, איפה שהמין האנושי חידש את עצמו, והם העם למעשה העתיק והראשון בעולם, שמקורו בנוח, בנינים ונכדים של נוח, שהתיישבו ברמות איפה שהתיבה נחתה, והם קיימים מאז, ושומרים על המסורת העתיקה. היה לפי התפיסה המיסטית הנוצרית הארמנית גזע של אנשים מואר של שם חם ויפת שהיו הבנים של נוח, אז בתוכם ביניהם היה גם גזע של אנשים מואר, אנשי אגדה שהעבירו את המסורת הרוחנית העתיקה שהתקיימה עוד לפני המבול הלאה לתוך הנצרות הארמנית. אבל זה נושאים אזוטריים, אנחנו לא נדבר על זה היום. אנחנו רואים את ירוון, הבירה של ארמניה. ארמנים היו ממלכה אדירה, כמו שנראה בתקופות העתיקות וגם בימי הביניים, אבל במאות שנים האחרונות, אפשר להגיד באלף שנים האחרונות, הם סבלו מדיכוי וכיבוש והגליה והרג, ולכן גם נוצרה שואה, נוצרה, סליחה, גולה ארמנית משמעותית, ורק ב-1991, עם הפירוק של ברית המועצות, חלקים מארמניה ההיסטורית זכו לעצמאות, ונוסדה המדינה הארמנית הנוכחית. קרא להם נס, אפשר להגיד, בעקבות פירוק של ברית המועצות, הם זכו בעצמאות וקימו מדינה משלהם. והבירה של אותה מדינה היא ירוון, עיר בת מיליון, מיליון איש, שנמצאת לא רחוק מהר הררת. הר הררת עצמו נמצא בשליטת טורקיה. בכל מקרה, הארמנים הם עם נחמד מאוד, חביב. אמרתי שהם עם של סוחרים, של סופרים, יש הרבה סופרים ארמנים. אבל הם גם עם של חקלאים בארמניה עצמה, ועם של לוחמים. הם אוהבים לשתות, הם אוהבים לשיר, לקבל אורחים. כאן אנחנו רואים את הרמת כוסית המסורתית לאורחים שבאים לבקר. הקבלה של האורחים בשירה ובתלבושות הארמניות המסורתיות, זאת חברה מסורתית, חקלאית, עם מסורת של אומנות, של מלאכה, של תלבושת, של צורפות, של תכשיטים, של רקמה, ויש להם גם מוזיקה נהדרת, הכלי הלאומי שלהם זה חליל, שאתם רואים פה אותו כאן, שנקרא דודוק, שמשמיע מנגינות עצובות,
ומסמל, אפשר להגיד, את הגעגוע של הנפש לחזור לכור מחצבתה, מהדהד את הערים היפים של ארמניה. ארמניה, לא, אז ארמניה זה ארץ של ערים גבוהים ועמקים, חלקם מתנסים לגבהים של מעל 4,000 מטר, ויש אווירה מיסטית מיוחדת במינה בארץ הזאת, שאין כמותה בשום מקום אחר. למרות שהם נמצאים בגלות, אז לארמנים יש קשר חזק מאוד למולדתם. אנחנו שומעים מוזיקה ארמנית של בחור בשם ניתאי קלי. יפה. עכשיו נתחיל מההתחלה. לפני 2000 שנה, שעדיין בית המקדש היה קיים, הורדוס, תקופתו של המלך הורדוס, ארמניה הייתה ממלכה אדירה ששלטה על חלקים גדולים מהמזרח התיכון, והגיעה עד קרוב לגבולות ארץ ישראל. המלך הארמני הגדול במאה הראשונה לפני הספירה היה טיגרן, שלמעשה היווה יריב לרומאים, ואנחנו רואים שארמניה המקורית היא הסתרה על שטח הרבה יותר גדול. יש שלוש ימות שהם בעצם המשולש הקדוש, אפשר להגיד, הארמני. אחת זה ימת סיוון, ימות פנימיות גבוהות וגדולות, שנמצאת בארמניה של היום. השנייה זה ימת ואן, והשלישית זה ימת אורמיה, שנמצאת כיום באיראן, וזה היה הלב של ארמניה הררית. הררת נמצא איפשהו במרכז, אבל הם התפשטו על שטחים גדולים באזור, והם לא היו נוצרים, הם היו פגנים, ורבים מהם נטו לדת הפרסית, לדת זרטוסטרה. זו תרבות עתיקה. והאגדה מספרת שהיה מלך של ארמניה שקראו לו אפגן, או של חלק של ארמניה, של אדסה, בדרום, והוא סבל ממחלת עיניים, והוא שמע שיש מרפא ביהודה שקוראים לו ישוע, והוא שלח לו מכתב שנמצא בתוך הכרוניקות של הכנסייה הארמנית, ובו הוא כותב לישו, אדון נכבד, שמעתי שאתה עושה ניסים ומרפא חולים, האם תוכל לבוא לארצי, להטיף את תורתך וגם לרפא אותי באותה הזדמנות ממחלת העיניים שלי? וישו עונה לו, אדון נכבד, בהקשר למכתבך מתאריך זה וזה, לצערי לא אוכל לבוא בעצמי לדסה, מכיוון שאני צריך ללכת לירושלים, אבל אני אשלח לך אחד מהתלמידים שלי, והוא לימדתי אותו את כל מה שאני יודע, והוא ירפא אותך כפי שאני יכול לרפא. ואכן, לאחר צליבתו של ישו, לפי המסורת הארמנית, הגיע לדסה, למלך אבגד, תלמיד שנקרא ברטולומו, לא ברטולומו, סליחה, יהודה תדאוס, אחד מ-13 השליחים, 12 השליחים, והביא לו את הבשורה של ישו, ריפא אותו ממחלת עיניו, וניצר אותו, וכבר מהזמן הזה הארמנים, או בחלקם הפכו להיות נוצרים. אשתו של אבגד בנתה קפלה לנזירים ארמנים בירושלים, שזאת ההתחלה של הרוב הארמני, אלה אגדות, אין לזה תימוכין במקורות היסטוריים, אבל הארמנים טוענים שהם נצרות אפוסטולית. מה זאת אומרת? נצרות שהתחילה על ידי שליחים, אנשים, תלמידים ישירים של ישו, אחד זה אותו תדאוס, והשני זה ברטולומו שהתבלבלתי לגביו קודם. וכאן אנחנו רואים את יהודה תדאוס מביא למלך אבגד, אתם רואים, הוא סובל ממחלת עיניים, את בשורתו של ישו, ומביא לו בד, ועליו טבוע פרצופו של ישו. יהודה תדאוס הביא לארמניה כל מיני חפצים קדושים, כמו למשל הבד הזה עם פרצוף של ישו עליו. הוא מת, הרגו אותו בגרזן, ונקבר במקום בצפון איראן,
שמשמש מקום עלייה לרגל הארמנים עד היום, כאן אנחנו רואים אותו, והוא הביא לארמניה בין השאר את החנית שבעזרתה החייל לונגיוס תקר את ישו בליבו, ועל ידי כך הרג אותו, הוא עשה את זה מתוך חמלה, הוא חמל עליו, והוא רצה לקצר את האיסורים שלו, הוא התייסר על הצלב, ולכן הוא החליט לדקור אותו, ועל ידי כך לשים קץ לאיסוריו. בכל מקרה, החנית הזאת קודשה, והיא הובאה לארמניה, ונמצאת בארמניה במנזר שנקרא מנזר ג'רר. כאן במקום היפה הזה. המנזר הזה חצוב חלקו בסלע, הוא מנזר שנבנה מחדש בימי הביניים על ידי האחים הזכריאנים, מקום מיסטי ומהמם כמו שאומרים. השליח השני שהגיע לארמניה, קוראים לו ברטולומו, אחרי שישו מת, התלמידים שלו, 12 תלמידים, היה לו 12 תלמידים קרובים ועוד 72 תלמידים במעגל השני, ועוד תלמידים רבים נוספים, הם התפזרו בכל העולם והחלו להפיץ את הבשורה, ולפי הארמנים, שניים הגיעו לארמניה, ברטולמו, וניצרו כבר אז את הארמנים. כל אחד מהשליחים זכה למוות יותר שונה, משונה מזה של רעהו, ופה ברטולמו הזה פשטו את אורו מעליו בעודו חי, ואתם רואים אותו מחזיק את האור שלו, והוא בלי אור, לכן הוא אדום כולו. והוא נקבר ליד ימת ואן, שהיום זה בטורקיה, והיה לו מנזר, במקום עלייה לרגל, חשוב וקדוש, אבל הוא נהרס, כל האתרים הארמנים בטורקיה, רובם נהרסו. אוקיי, אלה הם אגדות, אנחנו מדברים על הנצרות הארמנית, זאת ההתחלה של ההרצאה, ובסוף אנחנו נגיע קצת, ניגע בארמנים בירושלים, כל אלה הם אגדות, אבל מבחינה היסטורית, האיש החשוב בתהליך הניצור של ארמניה זה האיש הזה שנקרא גרגורי המאיר, והוא הביא לידי התנצרות ארמניה בשנת 301-302 לספירה, כלומר הארמנים הם העם הראשון שהתנצר בעולם, עוד בזמן שרדפו נוצרים ברומא על ידי קיסר שקראו לו דיוקלטיאנוס, ובזמן שהארמנים היו מיעוט, הנוצרים, סליחה, היו מיעוט בכל מקום אחר, האיש הזה, גרגורי המאיר, מביא לידי התנצרות העם הארמני כאיש אחד. וזה סיפור יפה מאוד, והוא גם קובע את אופי הנצרות הארמנית. יש כנסייה לכבודו, בקפלה לכבודו בכנסיית הקבר בירושלים, והוא האיש החשוב ביותר בארמניה, בנצרות הארמנית. הוא היה בן לאדם שמרד במלך הארמני ורצח אותו והביא לתקופה של כאוס בארמניה, ולכן כל המשפחה של אותו אציל מורד היא הוצאה להורג, חוץ ממנו הוא הוברח לקפדוקיה בטורקיה, אז היה ביזנטיון, וגדל בתור ילד צעיר בארץ זרה, ומגיל צעיר הוא נמשך לנצרות ובחר להיות נוצרי ואולי גם נזיר, יש אומרים שהוא היה בירושלים, והוא החליט לחפר על חטאיו של אביו וללכת ולחזור לארמניה ולשרת את המלך הבא טירידאטס ככפרה על מעשיו של אביו שמרד במלכות והביא לתקופה של כאוס בארמניה. בכל מקרה, הוא הגיע לארמניה, וכאן יש כל מיני גרסאות לגבי מה שקרה. אחת הגרסאות אומרת שכשהיה חג לכבוד האלה הנהיטה, שהייתה האלה של הארמנים, הארמנים היו עובדי אלילים, הם לא בדיוק אלילים, הם היו בעניין של הדת הפרסית, הדת הזרטוסטרית, ובתוכה שולבו אלמנטים פגניים של עבודה של אלים. אז בזמן החג לאלה שקוראים לה הנהיטה, הוא סירב להשתחוות לאלה, ואז התגלה שהוא נוצרי, ולא סתם נוצרי, אלא בן של אותו אציל שמרד והביא לכאוס בארמניה, והמלך טירידאטס זרק אותו לבור תחוב מעין צינוק, מתחת לאחד מהארמונות שלו, במקום שנקרא היום בור וירפ,
שירקב שמה וימות בלי שאף אחד יודע מי הוא, שהוא נשכח ועזוב מן העולם. גרסה אחרת אומרת שהוא הגיע וגילה את עצמו למלך, ויש גרסה גם אומרת שהוא קודם כל הלך לירושלים בשעה שמה ביד קברו של ישוע, והתבודד שם במערה במשך כמה שנים, ושאל את האלוהים מה המשימה שלו, מה הוא צריך לעשות בחיים, והוא קיבל את התשובה לאחר כמה שנים שהוא צריך ללכת ולהביא את האור לארמניה. בכל מקרה, בתקופה ההיא ארמניה עדיין הייתה ממלכה גדולה ששלטה על חלקים גדולים מעבר הקווקז, זאת אומרת אזורי הקווקז הדרומי והרמות של טורקיה ופרס, הרמות של הגבוהות של אנטוליה, והבירה הייתה בעיר שנקראת ארטשאט ליד הר ארארט, והבירה הדתית הייתה בווגרד שפט, גם זה ליד ארארט. שתי ערים שהיו במרכז היו בירה דתית ובירה חילונית. כאן איפה שאתם רואים את הכנסייה היה מקום הבירה החילונית, היום זה נקרא מנזר חור ובירה, וכאן היה ארמונו של המלך טירידטס, ולכאן הגיע גרגורי המאיר וגילה שהוא בן של אותו אדם שהרג את אביו, ולא רק זה, הוא גם נוצרי, והמלך זרק אותו לצינוק, כאן אתם רואים את הירידה לצינוק, לבור תחוב, ומתוך כוונה שהוא ימות, שם נשכח ונעזב מהעולם, אבל הייתה נסיכה בת מלך שהביאה לו אוכל, והוא שרד במשך 13, 12, 14 שנה, יש גרסאות שונות, עד שקרה מקרה שפתאום היו צריכים אותו, ומה שקרה זה שלארמניה הגיעו 40 נשים בתולות שברחו מרדיפות הנוצרים ברומא. היה ברומא אישה שקראו לה גיאן, שהיא הייתה נזירה, והיא אספה תחת חסותה 40 בנות, והם הקימו בית נזירות מעין מנזר, ואחת הבנות, ריפסין, היא הייתה האישה הכי יפה בעולם, והקיסר חשק בה. אז מה שהם עשו, הם ברחו לארמניה שהייתה מחוץ לשלטון האימפריה הרומית, ואז הקיסר דיוקלטיאנוס שמע שהם ברחו, שלח שליחים למלך הארמני, טירידטס, אמר, תשמע, אני חייב את הבחורה הזאת, תסגיר אותה לידיי. המלך טירידטס בא לראות על מה מדובר, היא כזאת יפה, ושהוא ראה אותה, הוא גם התאהב בה, והוא רצה אותה לעצמו, אבל היא סירבה לו, כי היא רצתה להקדיש את חייה לאלוהים, ואז הוא הרג אותה, ואת כל ה-40 הבנות, וכולל את אם המנזר באותה הזדמנות. ומה שקרה, הוא הפך להיות חזיר, כמו שאתם רואים כאן בתמונה, תאמינו לו, כעונש על חטאיו, ולא ידעו מה לעשות. ואחותו של המלך, טירידטס, שבינתיים הפך להיות חזיר, חלמה שאותו נוצרי שזרקו אותו לבור, לפני 12, 13, 14 שנה, הוא יכול להושיע אותו, הרי הוא הרג נוצריות, והיא ידעה גם שהוא חי, ששולחים לו מדי פעם אוכל, והיא הציעה למלך לקרוא לגרגורי, גרגורי יצא, ריפא אותו, הפך אותו לבן אדם שוב, והטביל אותו לנצרות, כמו שאתם רואים כאן מצד שמאל, ובעקבות זה, כל הארמנים הוטבלו לנצרות גם כן, אבל זה היה משהו מהפה לחוץ עדיין, וכלל בעיקר את השכבות הגבוהות, ולא חלחל עדיין לאמונים, לאנשים הפשוטים. וכך ב-301 לספירה, 300 שנה לאחר הולדתו של ישו, ארמנים הופכים להיות נוצרים בחסד האל. ומה שקורה אחר כך זה דברים מאוד מאוד מעניינים. גרגורי המאיר היה איש מאוד מאוד משכיל, הוא למד באוניברסיטאות הכי טובות בביזנטיון, הוא הכיר את הפילוסופיה היוונית, הוא הכיר את החוק הרומי, הוא הכיר את המחשבה המיסטית היהודית, הוא הכיר את התפיסות הנוצריות הגנוסטיות, כאילו היה לא רק את הספרים שיש בברית החדשה, היה ספרים נוספים מחוץ לברית החדשה, בשורות נוספות,
שבהם היה תורת חוכמה, תורה מיסטית של ישו, זה נקרא גנוסטיקה, והוא עיצב את הנצרות הארמנית בצורה שמתאימה לכל המסורות הרוחניות והפילוסופיות האלה. כאן אנחנו רואים את המפגש של גרגורי המאיר עם המלך. הוא כתב ספרי פרשנות לשיר השירים, כמו שיש בקבלה היהודית. הוא כתב ספרי פרשנות לברית החדשה. הוא כתב דרשות שהסבירו את תפקיד האל ותפקיד האדם ומה זה דת. ואני אתן לכם דוגמה. לדוגמה, בסיפור גן העדן, לאחר שאדם וחווה אוכלים מעץ הדעת, הם מגלים שהם מרומים ומתבוששו, והם מסתתרים בגן, ואלוהים שואל, אייקה את האדם, אייקה. עכשיו, באו כל מיני כתות נוצריות כופרות, במאה השנייה לספירה, החל מהמאה השנייה לספירה, ואמרו, איך זה יכול להיות שאלוהים לא יודע, אלוהים הוא יודע הכל, חווה כל, נמצא בכל מקום, איך זה יכול להיות שהוא לא יודע איפה האדם נמצא, שהוא שואל אייקה. והיו כאלה שטענו, אלה הכתות הכופרות בנצרות, שהיה להם בשורות מחוץ לבשורות של הברית החדשה, שזה לא אלוהים אמיתי, זה אלוהים כוזב, זה אלוהי התנך, ויש אלוהים אמיתי שישו הוא הנציג שלו שהביא את האור לעולם וצריך להתכחש ליהדות ולאלוהים של התנך. לא מספיק שהוא שואל אייקה, אני אמשיך עם הקו מחשבה הזה, זה מופיע בספרות הגנוסטית מי שמתעניין, אלא הוא לא רוצה שבן אדם יאכל מעץ הדעת. פן יהיה כמונו, ויבדיל בין טוב לרע, ויהיה כמונו. מה אכפת לאלוהים שבני אדם יהיה כמוהו? מה אכפת לאלוהים שבני אדם יבדילו בין טוב לרע? זה אלוהים קנאי, זה אלוהים אכזר, זה אלוהים קטנוני. וגרגורי המאיר מסביר את האפיזודה הזאת בצורה אחרת. מחבר את הנצרות לתנך ומראה את הגדולה של אלוהים בסיפור הזה. אלוהים שואל אייקה לא כי הוא לא יודע איפה האדם, הוא יודע איפה האדם, אבל הוא רוצה לתת לאדם את האפשרות לבחור, להודות בטעותו ולקחת אחריות על מעשיו. הוא עושה את זה פעם אחר פעם אחר פעם. ואדם צריך לזכות בחסד, בזכות ולא בחסד, לא בזכות זה שהוא אוכל בעץ הדעת, אלא בזכות מאמציו, בזכות תלמודו. גרגורי המאיר מעודד את האדם ללמוד, מעודד את האדם לקחת אחריות, מעודד את האדם למוסריות אקטיבית, מעודד את האדם לבחור נכון מתוך עצמו כל פעם, ומקשר את הברית הישנה לברית החדשה, ומסביר באופן אלגורי בהתאם לרוח המחשבה הזאת את סיפורי הברית הישנה. בכל מקרה, הוא מתחיל במפעל של ניצור ארמניה ועיצוב הנצרות הארמנית לפי הבנתו, לפי תלמודו, וזה בסופו של דבר יוצא שונה מכל דבר אחר. ויש לו חזון אלוהי לבנות עיר אלוהית שתהיה מרכז של הנצרות הארמנית במקום שנקרא איצ'מידיאזין. זה לא צריך להיבחן אם אפשר לבטא את השם הזה בסוף ההרצאה, אבל איצ'מידיאזין, הוא מקבל חזון לבנות מעין עיר אלוהית, ירושלים שמימית בארמניה, מרכז של הנצרות החדשה. וכאן אנחנו רואים את הקתדרלה המרכזית של גרגורי המאיר, באיצ'מידיאזין שנבנתה לפי החזון שלו החל מהמאה הרביעית לספירה אצל הארמנים. דרך אגב, יש אדריכלות כנסיות מיוחדת שהיא אלגורית, היא סמלית, היא גם משפיעה על האנשים שמבקרים בכנסייה. בכל מקרה, הוא בונה עיר קודש באיצ'מידיאזין, ועד היום זה הוותיקן, אפשר להגיד, של ארמניה כולה, המקום הקדוש ביותר בארמניה כולה, מקום מושב ראש הכנסייה הארמנית, הספרייה, הסמינר לכמרים, המוזיאון,
ועכשיו נראה טיפה את איצ'מדיאזין לפני שנמשיך בהרצאה. אז איצ'מדיאזין היא אזור מוקף חומה שיש בו הרבה מאוד פניינים דתיים, ונמצאים בו אלפי אנשים. יש בו כמובן יד זיכרון לשואה הארמנית ולקהילות שהושמדו בשואה ונהרגו במלחמות, אתם רואים כאן. זאת הכנסייה בפנים, הבמה בפנים, בתוך הכנסייה של גרגורי המאיר. יש כנסיות חדשות שנבנו, כמו שאתם רואים כאן, נקרא כנסיית 40 הקדושים או המלאכים. ויש כנסיות לכבוד הסיפור שסיפרתי לכם קודם לכם. יש 40 בתולות שהמלך הרג, המלך טירידטס, והחשובה שביניהם זה ריפסין, האישה היפה בתבל שאותה הוא רצה לשאת והיא סירבה לו, ולכן הוקמה כנסייה לכבודה, זאת היא הכנסייה של ריפסין, מהמאה השישית לספירה, סגנון אדריכלי טיפה שונה ממה שראינו קודם, והוקמה כנסייה לאם המנזר גיאן, לא רחוק משם. כל הסיפור נמצא בתוך איצ'מדיאזין בכנסיות שונות, וכשאתה מטייל ואתה מכיר את הסיפור הזה, עושה שכל אחר לגמרי, וכמובן שבאים הארמנים לשם ועושים מסלול בין הכנסיות השונות, הם מחיים את הסיפור, הם עושים מין מסלול עלייה לרגל. באיצ'מדיאזין יש סמינר חשוב לכמרים, אתם רואים כאן פסלים של האנשים הארמנים, בית ספר תיאולוגי, כן, וסמינר נוסף לכמרים ברמה יותר גבוהה. יש ספרייה ששם שומרים את הספרים החל מזמנו של גרגורי המאיר והלאה. יש מחוץ לעיר כנסיות נוספות שנבנו במאה השביעית. אתם רואים על רקע של הר הרעת בסגנון קלאסי, שמעידות על גדולתה של ארמניה באותה תקופה. ארמניה הופכת להיות נוצרית, היא נאבקת על עצמאותה מול פרס הססנית, שהדת שלה זה הדת המזדית, הדת של זרטוסטרה, ויש מלחמות דת בין הפרסים לארמנים. היא נאבקת על זהותה מול האימפריה הביזנטית, אבל היא מצליחה לשרוד את השינויים של התקופות ואת ההתקפות של הכוחות הגדולים ממנה עליה, ולשמר את זהותה. זאת כנסיית גרגורי המאיר, כנסייה ענקית, בירוון, כנסייה חדשה שנבנתה בסגנון עתיק. ואיך היא מצליחה לשמור על זהותה? על ידי כך שהנצרות משתרשת בארץ והופכת להיות לדת לאומית וחלק מההוויה הארמנית. וזה קורה בזכות שני האנשים האלה שחיים במאה החמישית. האחד קוראים לו יצחק הגדול, הוא הפטריאך, והשני קוראים לו מזרופ, הוא היה גאון שהיה מומחה בשפות. ומה ששני האנשים האלה עושים בין השאר, הם ממציאים כתב ארמני, שגרגורי המאיר כותב את הספרים שלו, הוא כותב אותם ביוונית, שאנשים אחרים בארמניה כותבים את הספרים שלהם עד לתקופה הזאת, הם כותבים אותם בארמית. אבל אין כתב ארמני, יש שפה ארמנית. יש כתב פרסי, אבל אין כתב ארמני. והם ממציאים כתב ארמני. זה לא דבר של מה בכך, כי אלוהים ברא את העולם במילה. אלוהים אמר יהי אור ונהיה אור. עכשיו, איך אתה תכתוב את המילה אור בארמנית? לכל אות יש משמעות. בנוסף על כך, וזה מה שאני מרמז אליו, להמציא כתב זה לא רק להמציא כתב. המצאת הכתב הייתה לצורך תרגום ספרי הקודש לארמנית, שכולם יוכלו לקרוא אותם. עכשיו, איך תתרגם אור לארמנית? יש עוד כמה מילים בארמנית שמתארות את המילה אור. ובשפה, לא כל, בין שפה לשפה, לא כל המושגים אותו דבר.
אז מה שהם עושים, הם ממציאים כתב, ויחד, בד בבד עם זה, מתרגמים את התנ"ך, את הברית החדשה לארמנים, את הספר של גרגור המאיר לארמנית, ספרים אחרים לארמנית, זה גם קובע מה יהיה חלק מהקוריקולום, מה יהיה חלק מהספרות הארמנית ומה לא, כי אם משהו לא מתאים למחשבה, אז אתה לא מתרגם אותו. ומזמן זה והלאה נוצרת ספרות קודש בארמנית, אנשים יכולים בכנסייה לקרוא, לא כולם ידעו לקרוא, אבל יכולים לקרוא את התפילות, למשל של גרגור המאיר, הוא כתב תפילות, הם יכולים ללמוד את האותיות, זה גאווה לאומית, זה אותיות רק שלהם, והם בתוך השפה, יש כמובן הרבה סודות בתוך האותיות. בכל מקרה, הארמנים הופכים בעקבות המצאת השפה מעם של עיקרים לעם של ספר. קצת מה שקרה לנו. אנחנו היינו עם של חקלאים בימי בית שני, סוף ימי בית שני, תקופה הזאת, תקופת התלמוד, אבל ידענו לקרוא ולכתוב. ובכל כפר היה בית כנסת ששם לימדו את הילדים לקרוא ולכתוב. גם בארמניה זה עם של חקלאים, אבל הם לומדים לקרוא ולכתוב. ובכל כפר יש כנסייה ששם מלמדים את הילדים את האותיות הקדושות הארמניות. לא רק את הכתב הם ממציאים. יצחק הגדול, מזרופ, היה מומחה לשפות. לאחר שהוא המציא את הכתב הארמני, הוא עבר לגיאורגיה, לפי אגדות, המציא את הכתב הגיאורגי, עבר לאזרבייג'אן, היה שם עם באותה תקופה שקראו לו אלבנים, הם היו נוצרים, המציא את הכתב האלבני, הוא המציא כתב של שלוש עמים, והפך את הנצרות לנגישה להמונים, והתחיל בכל מקום מפעל של תרגום כתבי הקודש לשפה המקומית, ותוך כדי כך התאמתם והוספתם של קטעים שיעזרו ליצור זהות נפרדת. חלק מהזהות הנפרדת היה לטפח את האגדות, למשל במקרה של ארמניה, על ריפסים ועל גיאן והכנסיות, שראיתם של ריפסים וגיאן הוקמו לאחר המעבר הזה מנצרות אוניברסלית לנצרות לוקלית, דרך המצאה של הכתב, ואחד הדברים שיצחק הגדול מקדם זה שימוש בצלבים מיוחדים, אומנות של צלבים מיוחדים שמסמלים את עץ החיים, את היקום, ולאו דווקא את הסבל ואת המוות. כמו שאתם רואים כאן, זה נקרא אומנות ארמנית ייחודית, שנקראת חדשקה. סליחה. בכל מקרה, מזמן זה והלאה, מתחיל להתפתח בנצרות הארמנית, מסורת של לימוד, ודרגות שונות של לימוד, שהגבוהה ביותר זה אדם שמחזיק מקל מעין זה, קוראים לו ורדפת, לאחר 20 שנה של לימוד, שבו הוא נכנס לתוך המשמעות האלגורית של שיר השירים והפילוסופיה לגבי בחירה חופשית של האדם, לאחר 20 שנה הוא מקבל תואר של דוקטור של לימודי דת, ומתחיל מסורת של לימוד ואוסף של ידע שמצטבר בתוך הכנסייה. מקום שבו יש ספרים קדושים, הוא מוסד בפני עצמו בארמניה, נקרא מתדון או מתדרון, אני לא בטוח לגבי הביטוי המדויק, והיום המתדרון הראשי נמצא בירוון, אנחנו רואים אותו, ויש שם אוסף של מגילות, אז כתבו על מגילות וספרים, מזמנו של מזרופ, אנחנו רואים אותו כאן, והלאה, וזה נהפך לעוגן של הלאומיות הארמנית, הידע שנצבר, החוכמה, הפילוסופיה, הדיון, קצת כמו אצלנו, התלמוד ביהדות והספרות של החכמים, אלא בארמניה גם יש לזה ביטוי פיזי במגילות שנשמרו בספרים, במנזרים, באיורים,
וכך נאסף אוסף גדול של כתבי יד שמאוחסן במקום הזה במשך השנים. אוקיי, אז זאת הייתה ארמניה של התקופה הרומאית שהפכה להיות נוצרית והתקיימה מאות שנים, ובמאה החמישית בהנהגתם של שני אנשים, יצחק הגדול ומזרו, הנצרות חלחלה להמונים ושינתה את האופי הלאומי של ארמניה, הפכה אותם לעם של ספר. והארמניה הזאת התקיימה מאות שנים עד שהעולם השתנה והגיעו הערבים במאה השביעית לספירה וכבשו את ארמניה, והתחילה תקופה חדשה, תקופה של ימי הביניים. בימי הביניים, החל מסוף המאה התשיעית לספירה, ובעיקר במאה העשירית לספירה, מוקמת מחדש ממלכה ארמנית בעלת אופי שונה, אופי שמתאים לימי הביניים, תחת הנהגה של שושלת שנקראת בגרטוני. אתם רואים, מדרום יש את החליפות האבסית, היא כבר נחלשה, מבגדד, ארון אל ראשית, ממערב האימפריה הביזנטית, אבל שתי האימפריות האלה נחלשות, וארמניה זוכה לעצמאות, זה עם קטן שנמצא בין כוחות גדולים יותר, ומוקמת ארמניה של ימי הביניים, שיש לה בירות חדשות, הבירה בתקופה המוסלמית היא דווין, והבירה בימי הביניים היא אני, עיר שנבנית על ידי השושלת הבגרטוני במאה העשירית, ויש בה 150 אלף איש, היא אחת הערים הגדולות בעולם, וזה אומר ארמניה פורחת, פריחה גם של המדעים והמחשבה והתקווה. היום מהבירה של ארמניה של ימי הביניים, אני לא נשאר הרבה, רק שרידי כנסיות כמו זאת, זה נמצא בשטח טורקיה, לא רחוק מגבול ארמניה. בתוך ארמניה עצמה יש הרבה מאוד מנזרים שנבנו מהתקופה הזאת, סמינרים של לימוד, כמו הסמינר הזה ליד אגם סבן, וכנסיות כמו הגפת עם אולמות אדירים. הכנסייה הזאת שימשה השראה לבניית כנסיית סנט ג'יימס ברובע הארמני בירושלים לימים במאה ה-12. האיש החשוב של התקופה, המשורר, הסופר, המיסטיקן, איש הרוח של התקופה, שהוכר אפילו על ידי הקתולים כדוקטור של כנסייה, זה גרגורי מנארק. נארק היה מנזר ליד אגם ון בטורקיה שנהרס ממנו, היום כל האתרים הארמנים בטורקיה אינם כבר, שהיה אדם מאוד משכיל, ידע הרבה שפות, הכיר פילוסופיה, הכיר את המיסטיקה, הכיר את המחשבה הנוצרית המערבית והביזנטית, מסורת התאוזיס, יש בתוך הנצרות האורתודוקסית התפתחה מסורת שטענה שאדם יכול להפוך להיות לאל בעודו בחייו, להפוך למלאך, והוא פיתח את השירה הארמנית, את כתיבת השירה, לא את השירה מבחינת מוזיקה, את כתיבת השירה, את המחשבה, את הפילוסופיה הארמנית, המיסטיקה הארמנית, והתפיסה הדתית הארמנית. תכף אנחנו ניכנס קצת למה שהוא אמר. כאן אנחנו רואים תמונה שלו בציור ארמני, וכאן בציור קתולי, הוא קר גם על ידי האפיפיור כתיאולוג חשוב, והוא כתב ספר שנקרא ספר הקינות של גרגורי. כאן אנחנו רואים העתק של הספר, זה מה שנמצא בתוך המתדון בירבה, ובספר הזה הוא מספר מה תפקידו של האדם, מי הוא האדם, והוא לוקח על עצמו את התפקיד של להיות מורה לאנושות כולה. נתחיל דווקא מלמטה, אני רוצה להקריא לכם את ההתחלה, שורות הראשונות של ספר הקינות, של גרגורי מנארק. ספר תהילה חדש מזמר בדחיפות דרכי, הוא כותב ספר תהילים חדש, תהילים היה הספר הראשי
של הנזירים, שאותו הם קוראים כמה פעמים ביום. הספר מזמר בדחיפות דרכו למען אנשים חושבים בעולם כולו. הספר נועד לאנשים חושבים, מבטא את כל התשוקות האנושיות ומשרת אותם בדימויים שבו. כאנציקלופדיה המלווה את המצב האנושי, הוא כותב אנציקלופדיה של הרגשות האנושיים, של שמחה, של עצב, מתאר את המצב של האדם, מאפיין את המצב של האדם ומכוון אותו לתפקידו עלי אדמות, שזה שירות. למען אספה המעורבת של הכנסייה האוניברסלית, למען תינוקות שזה עתה הגיעו לעולם, למען בני נוער בשלב השני של חייהם, למען המבוגרים שימיהם שלים וספורים, לאשמים, לצודקים, למען השחצנים, הצנועים, המזויפים, למען הטובים והרעים, לפחדנים ולאמיצים, לעבדים ולכפופים, לעצינים ולפקידים, למעמד הביניים ולנסיכים, לאומנים ולאדונים, לגברים ולנשים, למפקדים ולמשרתים, לגבוה ולנמוך, למרומם ולעובד כפיים, להציל ולאדם הפשוט, להביר ולאיש הרגלים, לאנשי העיר ולאנשי הכפר, לאלה הנשלטים בברוטליות על ידי מלאכים שחצניים, לאלה שסגורים במנזרים בהגות שמימית, לחכמים שחוכמתם ניתנה להם מאלוהים, לכמרים, לחסודים ולנבחרים, לבישופים המסודרים כיאות, לפטריארכים שמצווים בהשגחה צודקת. יפה, אתם רואים, הוא משורר, יש לו את האוצר של הדימויים, את העושר הרגשי, וכל זה מכוון את בני האדם כולם לכך שיש להם אחריות, שהם צריכים לנקוט בעמדה לגבי עצמם, והעמדה היא שיש להם אחריות, ואחריות שלהם לעשות טוב בעולם, לפעול לתיקון עולם, והוא עושה את זה על ידי כתיבת הספר שלו. האדם נולד בחטא, אבל זה לא הסוף. גרגורי במהלך הספר נוגע ברגשות של התחושה של אין צדק, אין סדר, אדם נטוש כאן בעולם, והמסקנה שלו היא לא ייאוש, אלא להפך, על האדם לקחת אחריות, להתעורר בתוך עצמו, לשמוח, לעשות טוב, בכדי שהגאולה תבוא, בכדי שהעולם יהיה עולם בסופו של דבר יפה יותר. אנחנו חייבים במאמץ לטפס בסולם של הקיום האנושי. זה תפקידנו, זה מהותנו, זה לא רק עניין של בחירה. אתה יכול לבחור ואתה יכול לא לבחור, זה הדרך שבה דברים עובדים. אבל אם אתה לא תעשה את זה, אתה לא תמלא את מהותך, את תפקידך כאדם. אוקיי, והוא גם כן מדבר, כמו גרגורי לפניו, ספר הלימוד של גרגורי המאיר, על לקיחת אחריות, על חרטה. האדם מחבר בין המישורים לפי גרגורי מנארק. גרגורי המאיר חי במאה הרביעית, גרגורי מנארק במאה העשירית, אבל הם מדברים על אותם דברים. האדם נמצא בין ארץ ושמיים. ישוע, הצלב, הוא הצלב, והצלב מחבר את הארץ והאדמה. האדם רגליו באדמה וראשו בשמיים. והצלב זה העץ הקוסמי שמחבר את המישורים, ואפשר לטפס על העץ הזה, לעלות עליו, לעלות בשלבים ולהתכחש לטבע הנמוך שלנו, לא להרוג אותו, אבל כי אנחנו חלק מאיתנו, אבל לשים אותו במקומו, לשים עליו גבול ולהתחבר לחלק הגבוה שלנו. זאת המשמעות של אדם בצלם האל. אדם יש לו אינטליגנציה, יש לו יכולת בחירה, אדם יכול לשתות מכוס התרעלה או מכוס השמחה, והאחריות של האדם לעשות את המאמץ בכדי לטפס על הסולם, להגיע לשמיים, לשתות מכוס השמחה, להפוך למלאך בעודו חי, ולאחר מכן לשרת את העולם. יתרה מזאת, יש בתוכנו איזשהו ראי, איזשהו איבר רוחני שנועד לשקף
את המציאות האלוהית, קוראים לזה הלב, תפקידו של האדם לנקות את הלב שלו על ידי חרטה, על ידי תארה, על ידי חזרה בתשובה, בכדי שיוכל כמו גרגורי מנארק לשקף את המצב האנושי ולראות את הפעולה בכל זאת של אלוהים בעולם בתוך העולם הכאוטי שנמצא מסביבנו. מקווה שאני ברור. בכל מקרה, נחזור קצת לסיכום של מה שלמדנו עד עכשיו. גרגורי המאיר, בן של מורד מלכות, הופך לנוצרי ויוצא לחצר המלך טירידטס בחור וירפ, המנזר, מושלח לכלא 12 שנה. המלך הורג את הבדולות ריפסים בגיאן והופך לחזיר. מוציאים את גרגורי מהצינוק ומרפא אותו, ואז המלך וכל האצולה הופכים להיות נוצרים. וב-305 הארמנים הם האומה הנוצרית הראשונה בעולם. אבל צריך מפעל נוסף של הפיכת הארמנים לעם של ספר, בכדי שהנצרות תחלחל להמונים, ואת זה עושה מזרוק ויצחק הגדול. הוא ממציא את הכתב במאה החמישית, הוא גם ממציא את הכתב הגיאורגי והאלבני. אלבניה זה לא אלבניה של היום, אלא היה באזרבייג'אן עם שקראו לו אלבני, בקווקז. והפסוק הראשון שהוא מתרגם זה לדעת חוכמה ומוסר, להבין אמרי בינה. זה מראה על האופי של הנצרות, שהיא נצרות של חוכמה, של מוסר, של אמרי בינה, היא לא נצרות של אמונה כמו הנצרות הקתולית. הוא מקים עם יצחק הגדול בתי ספר שבהם לימדו פילוסופיה, תיאולוגיה, אסטרונומיה, היסטוריה, והארמנים הופכים מחקלאים ולוחמים לעם של ספר. ואחד הספרים הראשונים שמתרגמים לספר הלימוד של גרגורי הגדול, שבו מופיע הסיפור של אייקה, מסביר למה אלוהים שואל את האדם אייקה. ודרך אגב, גם את משה הוא שואל אייקה, ומשה אומר הנני, שהוא נמצא לפני הסנה הבוער, ומתקן בזה את החטא של אדם בגן העדן, וגרגורי מנארק, 600 שנה אחר כך, מזכיר את זה, את משה כמודל, לאדם שלוקח אחריות, שאומר הנני בכל הנסיבות, גם כשהוא רואה שנעיזים במדיין במקום להיות נסיך מצרים, שבא אלוהים לפניו ושואל אותו אייקה, אומר לו הנה אני פה, אני רואה שנעיזים, מה לעשות, קרה מה שקרה. כן. אוקיי, נתקדם. אוקיי, אז היה בימי הביניים ממלכה ארמנית משגשגת, אבל היא נכבשה במאה ה-11 על ידי האימפריה הביזנטית. הביזנטים דיכאו את הארמנים, אחיהם הנוצרים דיכאו אותם. ביזנטים היה אימפריה שהבירה שלה הייתה קונסטנטינפול, הייתה אימפריה נוצרית חשובה. במאה ה-11 היה להם מלך בזיל, קוטל הבולגרים, בזיל השני חשוב, שהצליח לכבוש את ארמניה ולדכא את העצמאות הארמנית. ואחר מכן באים הטורקים, הסלג'וקים, ומנצחים את הביזנטים, קצת כמו בחד גדיה, ומקימים ממלכות טורקיות. וככה האזור מתפרר לכל מיני נסיכויות, וזה המצב בזמן מסעי הצלב. בגלל כל המלחמות האלה, יש הגירה רבה של ארמנים לדרום טורקיה, לאזור שנקרא ארמניה הקטנה, ומוקמת שם ממלכה ארמנית עצמאית, שנקראת ארמניה הקטנה, שיש לה תפקיד חשוב במסעי הצלב. זה ליד, מצפון לקפריסין, ליד, מדרום, מצפון לאנטיוכיה, מפרץ אנטקיה, אם אינני טועה. בטורקיה יש שם ערי קיליקיה, ערים גבוהים, ושם מוקמת ממלכה ארמנית עצמאית. הצלבנים שמגיעים לארץ ישראל באותה תקופה וכובשים את ירושלים, נעזרים בממלכה הארמנית העצמאית, נוסעים לאישה נשים ארמניות, נסיכות ארמניות. אנחנו רואים כאן מפגש של המסדר האוספיטלרי עם המלך הארמני של ארמניה הקטנה, של קיליקיה, ולכן לארמנים נהיה תפקיד יותר ויותר חשוב בירושלים. ואחת הנסיכות הארמניות שנישאת למלך בלדווין הראשון, היא מולידה בת שנקראת מליסינדה, שלימים
היא נהיית מלכת ירושלים, היא נשואה לפולק מאנג'ו, והיא בונה מחדש, או בונה חדש, הרבה כנסיות חשובות בירושלים, כולל הכנסייה ברובע הארמני, כנסיית הקבר, כנסיית סנטה אנה, קבר מרים, מליסינדה, אבל נגיע לזה. מה שאני רוצה להגיד לכם, שבתקופת מסעי הצלב ב-1200, יש המרכז התרבותי של ארמניה עובר לים התיכון, ונוצר קשר בין הארמנים לבין האירופאים בתקופת מסעי הצלב. וכמו שאתם יודעים, הצלבנים גורשו בסופו של דבר מארץ ישראל, ואל המרחב הגיעו כוחות חזקים אחרים. קודם כל הגיעו המונגולים על סוסי פוני, והם הרסו את בגדד בין השאר ואת ארצות מרכז אסיה, ושברו את כוחם של הגיאורגים. הגיאורגים היו ממלכה חשובה באותה תקופה, וכבשו חלקים מארמניה. ולאחר מכן מגיע האדם שקוראים לו טימור לנג, שהשתלט על מרכז אסיה, הוא כובש את ארמניה ואת פרס ואת בגדד, ונצח את הטורקים האוטומנים במאה ה-14. והממלכה הארמנית העצמאית בים התיכון נחלשת, ארמניה נשלטת על ידי כוחות גדולים ששולטים על העולם כולו, ממלכות מונגוליות, ומתחיל זמן שבו ברור לכל שארמניה היא לא תוכל להיות עצמאית, לא באזור הים התיכון, לא באזור הרמות שבערים, ואז השאלה מה עושים. בדרום ארמניה יש אזור של ערים מאוד גבוהים, אזור נידח, שהמונגולים לא כל כך רצו להתעסק איתו, והוא נקרא סוניוק. ושם קם לארמנים מנהיג שנקרא גם כן גרגורי, גרגורי היה שם שם פופולרי בארמניה, שגרגורי טטבסקי, גרגורי מטטב, שמציע פתרון להמשך הקיום של העם והתרבות הארמנית. מה שהוא מציע זה לא לנסות ולבנות מחדש אימפריה ארמנית, להילחם על עצמאות מול כוחות גדולים וחזקים, מלחמה חסרת סיכוי, אלא לחזק את הדת וליצור הנהגה דתית רוחנית, ולהיות ישות תרבותית ודתית אוטונומית. והוא יעשה את זה דרך הקמה של רשת של מנזרים, אוניברסיטאות, בתי ספר, בעידוד או בהרשאת המונגולים והתימורידים, הענף המאוחר של המונגולים. ראשית דבר, אנחנו רואים כאן את מנזר גרארד, שבתקופה של 1200 משמש כמרכז רוחני, מהן בית ספר מוקדם של ארמניה, לא קשור לגרגורי מטטב, קשור לאחים הזכריאנים. כאן אנחנו רואים את פנים הכנסייה. אבל בערים הגבוהים של סיוניק או סיוניוק, אני לא בטוח שאני מבטא את זה נכון, גרגורי מטטב ולפניו המורה שלו ורטנבסקי, הם מקימים בתי ספר במאה ה-14, והמקום הראשון, המרכז הרוחני, תחת המשפחת אובלריאן, זה לא רחוק מהמנזר הזה, שנקרא נורווק. תראו איזה ערים יפים וקסומים ומיסטים. שם השושלת של אובלריאן מקימה מרכז תרבותי, מרכז דתי, מרכז השכלה, ואנחנו רואים כנסיות מסוג חדש, יפה, עם פיסול שהושפע כנראה מהמפגש עם הלטינים, מהמפגש עם אירופה. תראו את התבליטים היפים
של אדם שקוראים לו מומין, שהוא הנחשב ללאונרדו דה וינצ'י של ארמניה. כן? זה האיש, מומין או מומיק, והשושלת של אובלריאן. הערים של דרום ארמניה, סיוניק. לאחר הקמת הישות האוטונומית הזאת בסיוניק של האחים אובלריאן, אז גרגורי טטבסקי ולפני כן המורה שלו ורטנבסקי מקימים אקדמיות שבהם לומדים פילוסופיה, היסטוריה, אסטרונומיה, מתמטיקה, את כל הלימודים הקלאסיים, יש בהם ספריות, ושמה זה מנזר תתב, ושמה הוא פותח במפעל של חידוש השפה הארמנית, תרגום מחדש של הספרים, הוספת פרשנות, כתיבת מזמורים, מה שהוא עושה, הוא מכין, מעדכן, סליחה, את קורפוס הספרות הדתית הארמנית, מעצב אותו, מגבש אותו, מוסיף לו, קובע נהלים של תפילות, ולמעשה מכין את הארמנים לקראת השנים הקשות של החושך, שיהיה להם במה להיאחז בו. ליד הכנסייה הזאת הייתה אוניברסיטה, שהיו שם אלפי אנשים, באו להם מכל רחבי העולם הארמני, ללמוד את המורשת, ללמוד את ההיסטוריה, ללמוד מתמטיקה, ללמוד תיאולוגיה, ואפילו דברים טכניים כמו הנדסה, כמו חקלאות, היו באוניברסיטה, ומשם הם חזרו לארצות שהם חיו בהם, לקהילות שלהם, תחת שלטון של תימור לנג, תחת שלטון של הסלג'וקים, לא משנה, והביאו איתם את המורשת התרבותית העשירה הארמנית, והכנסייה הפכה להיות המרכז עבור החיים הארמנים, מי שמחזיק את הדת. והלאום, כאן אנחנו רואים את הערים שליד המנזר של טטבסקי. כאן בכפרים הנידחים, הארמנים חיו להם פחות או יותר בשלווה, רוב הזמן, והתרכזו סביב הכנסייה, סביב הלימוד, סביב המורשת שלהם. לעצב את המורשת זו מילה שהייתה חסרה לי, כן. זאת היא הכיפה בכנסייה של טטבסקי. והקבר שלו, של גרגורי טטבסקי. הוא קיבל אישור להקים את האוניברסיטה הזאת מתימור לנג, שהעריך אותו. והם נהיו מעין עם סגולה, אם תרצו, שעוסק בענייניו. החצר של הכנסייה עם עמוד מפורסם מצד ימין, שזז בזמן שיש רעידת אדמה. ובאמת, לאחר זמנו של גרגורי טטבסקי, מתחילים זמנים קשים, במאה ה-15 מתחזקת האימפריה העות'מאנית, ובמקביל לזה בסוף המאה ה-15 מוקמת ממלכה שיעית חזקה בפרס, האימפריה הספאבית, על ידי איסמעיל, שאה איסמעיל, כן? והפרסים והעות'מאנים נלחמים ביניהם, הקרב הראשון קורה ב-1517, זה הסולטן העות'מאני, סלים הראשון, אם אינני טועה, כובש, והקרבות מתרחשים בין השאר על אדמת ארמניה וגורמים להרס רב, אבל לאנשים יש מה לאחז בו. זאת המורשת, זה האגדות, זה הסיפורים, זה הכנסייה, זה הקינות של גרגורי המאיר, וכן הלאה. בתקופה הזאת מתפתחת המוזיקה הארמנית, סעית נובה, יש אנשים שנקראים אשיק, אוהבים, המוזיקה הארמנית מושפעת, הפרסים והעות'מאנים מביאים לא רק הרס, אלא גם
השראה מוזיקלית חשובה, המוזיקה העותומנית והמוזיקה הפרסית, משפיעים ונותנים השראה להתפתחות המוזיקה הארמנית, ויש מסורת של עשיק אוהבים, סעית נובה זה הפורסם ביותר ביניהם, שעוברים בין הכפרים השונים ושרים בלדות על ימי עבר, על הגיבורים הארמנים, על המלכים וכן הלאה. סעית נובה במאה ה-17. בתוך הכנסייה יש דרגות שונות, יש ורדפת, האיש 12 שנה שנהיה דוקטור עם המטה המיוחד הזה, וזה הפטריארך, הראש של הארמנים כולם. במאה ה-19 מתחיל פרק חדש, אנחנו רואים כאן את הקיסר הרוסי אלכסנדר נפגש עם נפוליאון, זה נפוליאון וזה הקיסר אלכסנדר. הקיסר של האימפריה של הרוסית, אלכסנדר, שהצליח לעצור את נפוליאון מלכבוש את מוסקבה, כובש חלקים מארמניה, זאת ממלכה נוצרית, זה לא מוסלמים, לא שיעים, לא סונים, חלקים מארמניה, ומתחילה תקופה חדשה, הוא כובש את אזור של ארמניה של היום, אזור ירוואן, ומתחילה תקופה חדשה, בעידוד הרוסים, הארמנים מפתחים את מורשתם ואת תרבותם ושאיפות לעצמאות בחבל ארץ הזה, בארמניה הרוסית. ואנחנו רואים מפה, של, רואים בה שני דברים, האזור באדום זה איפה שיש ארמנים היום, באמצע זה המדינה של ארמניה של היום, אבל האזורים החומים והצהובים, אלה אזורים שחיו בהם ארמנים לפני מלחמת העולם הראשונה. לאחר שהרוסים כובשים חלקים מארמניה, אז ארמניה מתחלקת בין שלוש מדינות, או שלוש מעצמות, הרוסים שולטים על אזורים קטנים בצפון, חלק גדול מארמניה ההיסטורית נמצא בשלטון האימפריה העותומנית, וחלק מהארמניה ההיסטורית נמצא בשלטון האימפריה הפרסית. והעותומנים הם היו האדם החולה של אירופה בסוף המאה ה-19, במאה ה-19, הם היו מעצמה שנאבקה על קיומה, שכל הזמן נקראו ממנה חלקים, שסבלה ממרידות של העמים הנוצרים במשך מאות שנים, ובסוף המאה ה-19 כולם חוץ מהארמנים מצליחים להתנתק ממנה, היוונים זוכים לעצמאות ב-1820 ומשהו, הסרבים קצת קודם, הבולגרים ב-1878, ובסוף המאה ה-19, האימפריה העותומנית שולטת על טורקיה, על חלקים מהבלקן, עדיין על המזרח התיכון, אבל היא פוחדת מעצמה, היא חוששת, ויש לה ניסיון מר עם מרידות של עמים שהיו תחת שלטונה, שזכו בעצמאות, ומתפתחת השאלה הארמנית, הארמנים הם המיעוט הגדול ביותר באימפריה העותומנית, הנוצרית, ומה עושים איתם? יש כבר חלקים מארמניה שנמצאים תחת שלטון רוסי, שיש להם סוג מסוים של אוטונומיה, ששואפים להגיע לעצמאות, ומתפתח חשש שהארמנים יעשו כמעשה היוונים, ינרדו ויהיו מהם סוס טרויאני, גייס חמישי בתוך האימפריה העותומנית, במקרה של מלחמה. עכשיו צריך להבין משהו, האימפריה העותומנית, אימפריה שהתקיימה במשך 400-600 שנה, אבל כבשה את המזרח התיכון במשך 400 שנה, מ-1517 עד 1917, והיא נשענה, היא הייתה בהתחלה אימפריה מוסלמית ששולטת על רוב נוצרי גדול, היא נשענה מבחינת מסחר, מבחינת פקידות, מבחינת ניהול, במידה רבה על שני גורמים, האחד זה היוונים, הביזנטים, והשני זה הארמני. אלה היו שני כנפיים, וקראו להם המיעוט הנאמן לארמנים, היו הרבה ארמנים שהגיעו תפקידים בכירים בממשל, אבל כשמתחיל המודרנה בסוף המאה ה-19, ויש ניסיונות לרפורמה באימפריה העותומנית, ומחליפים את הסולטן, המפלגה שנקראת הטורקים הצעירים ב-1907,
לא צריכים לזכור את הכל, אבל יש אימפריה שולטת על שטחים גדולים, יש לה מיעוט נוצרי נאמן, אבל הרוחות משתנות, הלאומיות מתחזקת, ועולה מפלגה לאומית. האימפריה הייתה רב-לאומית, אם תרצו, מוסלמית, אבל רב-לאומית. אימפריה לאומית, שהחלום שלה להחליף אימפריה אחת באימפריה שנייה, עד עכשיו היינו אימפריה אוטומנית שהייתה אימפריה מוסלמית, עכשיו אנחנו רוצים ליצור אימפריה טורקית, לחבר את טורקיה עם העמים דוברי הטורקית שנמצאים במרכז אסיה, במרכז אסיה הטורקים שבטורקיה המקור שלהם היה מערבות אסיה, ובערבות אסיה יש עמים דוברי טורקית, באוזבקיסטן מדברים שפה דומה לטורקית, בטורקיסטן מדברים שפה דומה לטורקית, אלה ארצות במרכז אסיה, בקזחסטן מדברים בחלק מהמקומות שפה דומה לטורקית, באזרבייג'אן מדברים שפה דומה לטורקית. אז החלום של הטורקים הצעירים היה להחליף את האימפריה האוטומנית הישנה, באימפריה לאומית, אימפריה טורקית, לחבר, ואומרים דרך אגב שזה מה שיקרה בעתיד, בסוף המאה ה-21, תיווצר אימפריה טורקית גדולה, שתכלול את טורקיה, את אזרבייג'אן, את טורקמניסטן, את אוזבקיסטן, אולי חלקים מהסטנים האחרים. החלום שלהם היה ליצור אימפריה טורקית גדולה, ומה שמפריע לחיבור בין מרכז אסיה לטורקיה, זאת הגרסה של הארמנים, זה ארמניה שתקועה להם באמצע כמו עצם הגרון. אז גם מבחינה גיאוגרפית, הארמנים תקועים להם כמו עצם בגרון, גם מבחינת נאמנות, לא בטוח שהמיעוט הנוצרי הזה יישאר נאמן לממלכה הטורקית הצעירה, יש לו שאיפות לאומיות, ומתחיל להתפתח, מתחילה להתפתח פרנויה בקרב הטרויקה, השלישייה שמובילה את האימפריה האוטומנית, שנתונה לשלטון של מפלגה שנקראת הטורקים הצעירים, שעולה לשלטון ב-1907. אני מקווה שזה ברור. באותה תקופה, פועל בארמניה איש חשוב מאוד למוזיקה הארמנית, הכי חשוב למוזיקה הארמנית, שאנחנו נדבר עליו, זה האיש האחרון שנדבר עליו, שנקרא קומיטס. והאיש הזה גדל בטורקיה, היו הרבה ארמנים בטורקיה, והלך ללמוד באיצ'מדיאזין, בסמינר לכמרים. אותה תקופה איצ'מדיאזין הייתה תחת שלטון רוסי, סליחה, הוא התבלט בכישרון המוזיקלי שלו, היה לו שמיעה מוזיקלית, הוא ידע תווים מערביים, והוא נהיה ראש המקהלה באיצ'מדיאזין, מקהלה בכנסייה הארמנית זה דבר מאוד חשוב, והוא מחליט להקדיש חייו למוזיקה הארמנית. והוא עושה דבר מאוד חשוב, עד אז כתבו את המוזיקה הארמנית בתווים ארמנים מימי הביניים שאף אחד לא הבין אותם, הוא אוסף את כל המוזיקה הדתית הארמנית ונותן לה, כותב אותה בתווים הערביים, כאן אנחנו רואים אותו, קומיטס, והוא מסתובב ברחבי ארמניה הגדולה, בטורקיה, בפרס, ברוסיה, אוסף את המסורות המוזיקליות מהכפרים השונים, שומע שיר בכפר הזה, שם שיר חתונה, פה שיר לוויה, סליחה, ומעלה את הכל על כתב. בנוסף על כך, הוא מקים הרכבים מוזיקליים ארמנים, והכי חשוב ביניהם זה הרכב של מקהלה ארמנית באיסטנבול, יש הרבה מאוד ארמנים שגרים עדיין באיסטנבול, הוא אוסף את המוזיקה הדתית הארמנית, והוא כותב יצירות מקוריות משל עצמו, קומפוזיטור, שולחים אותו ללמוד בברלין, מוזיקה, הוא ארמני הראשון שלומד מוזיקה מערבית, בקיצור הוא מגבש ואוסף ומפתח ומקדם את המוזיקה הארמנית בעולם, והוא האבא שלה, אפשר להגיד, המוזיקה הארמנית, ועד היום, השירים ששרים בכנסייה זה מוזיקה שהוא חיבר או לפחות חיבר מחדש, הוא שמע באיזשהו כנסייה והוא כתב בתווים שאפשר לקרוא אותם, והשירים ששרים בחתונות הם שירים שלו, והשירים ששומעים, שרוצים לשמוע שירה עממית הארמנית הם השירים שלו. ויש לו גם קונצרטים ועבודות נוספות. אז הוא פעל לגיבוש והצגת
ופיתוח המוזיקה הארמנית, והקים הרכבים שונים והופיע בכל רחבי העולם, והיה איש מפורסם וחשוב מאוד. ב-1917 פורצת מלחמת העולם הראשונה, ובעקבותיה נהרגים 1.5 מיליון ארמנים, מה שנקרא השואה הארמנית. מה שקורה זה שהטרויקה מחליטה, כך לפי גרסת הארמנים, לפתור אחת ולסופית את הבעיה הארמנית, השאלה הארמנית, ולעשות את זה באופן שיטתי ומוחלט ומסודר. דבר ראשון, הם אוסרים באישון הלילה את ההנהגה הארמנית באיסטנבול, את כל האינטלקטואלים, 4,000 אינטלקטואלים, ביניהם גם את קומיטס, לוקחים אותם למרכז טורקיה, ליד אנקרה, והורגים אותם, את כולם. היחיד שניצל זה קומיטס. קומיטס, לוקחים אותו לאנקרה, מענים אותו כמה שבועות, עינויים קשים, אבל בהתערבות השגריר האמריקאי מורגן, אמריקה לא הייתה חלק מהמלחמה בהתחלה, ולא נלחמה עם האימפריה העות'מאנית, ודרך אגב, ההתערבות האמריקאית גם הצילה הרבה מהיהודים בארץ בתקופה ההיא, אז משחררים אותו לאחר שעובר עינויים, הוא דרך אגב מאבד מאז את שפיות דעתו, הוא חי עוד 20 שנה, אבל הוא כבר מפסיק לכתוב מוזיקה. לאחר מכן, הם לוקחים את הנשק מחיילים ארמנים שהיו בצבא האוטומני, היו הרבה, ארמנים היו מיליונים, והופכים אותם לפלוגות העבודה, לאחר מכן הם אוסרים את הגברים, הם פועלים בשיטתיות כדי שלא תהיה התנגדות, ומי שנשאר שזה זקנים, ילדים, נשים, מצעידים אותם בצעדות מוות למדבר הסורי, חלקם גם הורגים באופן ישיר, וכך 1.5 מיליון אנשים נהרגים בשואה, לא רק ארמנים נהרגים, יש גם 0.5 מיליון נוצרים סורים, והם מנקים למעשה את טורקיה מארמנים. קומיטס, כמו שאמרתי מקודם, הוא ניצל פיזית, אבל נפשית הוא נפגע, הוא לא מסוגל לכתוב יותר מוזיקה, שארית חייו עוברים עליו ביציאה וכניסה מבתי חולים למשוגעים. אבל מה שהוא עשה עד מלחמת העולם הראשונה, זה מפעל חיים שיש לו השפעת נצח על המורשת המוזיקלית הארמנית, לא רק הארמנית, הוא עשה גם מוזיקה של יזידים ואחרים. ולכן הוא הקימו פה מעין מוזיאון הנצחה לכבודו בירוון, וצריך להזכיר בהקשר זה גם את מוזיאון השואה הארמנית שנמצא בירוון גם כן. קומיטס, ממליץ לכם לנסות לשמוע מוזיקה שלו, תעשו בגוגל קומיטס, תמצאו ביוטיוב. קומיטס, זהו השורשים, אדם שיש לו שורשים באדמה של ארמניה. ארמניה ארץ יפה עם המון מים והרים, תופעות געשיות יפהפיות כמו עמודי הבזלת האלה, שזה דבר מדהים, ומסורת מוזיקלית עשירה. ולסיום אנחנו נדבר על הרובע הארמני בירושלים. ולפני כן אנחנו צריכים לסכם. במאה ה-11 יש תנועות כופרות בארמניה, לא דיברנו על זה, לא משנה. ארמנים משתעבדים לביזנטים, ובסופה מגיעים הסלג'וקים והגיאורגים, כוחות חזקים. הארמנים מקימים אוטונומיה ומרכז במנזר גרהארד, שראיתם אותו, ומוקמת ארמניה הקטנה. ימי הביניים. במאה ה-13 מגיעים המונגולים, הם נותנים אוטונומיה למשפחת אוברליאן בדרום, שהמשפחה הזאת מקימה מרכז שלטוני במנזר היפה עם הפילים שראינו בנורווק, ומאה שנה אחר כך
רוטונבסקי וטטבסקי מקימים אקדמיות בברוטן וטטב, המרכז הרוחני עובר לסוניוק, גרגורי טטבסקי מחדש שפה, מחדש את הספרות, כותב מחדש את הספרים, פרשנות ומביא לאחידות באמונה הארמנית. עושה דבר חשוב נוסף, מכיוון שהארמניה הקטנה נופלת, הוא מעביר את המרכז הרוחני חזרה מארמניה הקטנה ל-H מדיאזין ולסוניוק לארמניה, וקובע את ארמניה כמרכז של כל הארמנים בכל העולם. יש כבר אז פזורה ארמנית בכל העולם. אנחנו מדברים על 1,000 שנה של שיעבוד לביזנטים, למונגולים, לטורקים, אוטומנים, פרסים, מביאים לפזורה גדולה, ובכל המקומות הארמנים משתלבים בכלכלה, משתלבים במסחר, ומהווים מרכיב חשוב אפילו בממשל והכלכלה האוטומנית, נקראים מילת הנאמן, העדה הנאמנית. במאה ה-19 הרוסים כובשים חלקים מארמניה, האימפריה הרוסית, יש התעוררות לאומית, ומתעוררת השאלה הארמנית, ובתחילת המאה ה-20 עולים לשלטון הטורקים הצעירים, שיש להם חלום ליצור מדינה לאומית טורקית גדולה וחזקה. באותה תקופה פועל קומיטס, אוסף ומחבר תווים למוזיקה העתיקה, מקיים קונצרטים ומקים הרכבים, כותב סימפוניות, הוא היחיד ששרד מ-4,000 אינטלקטואלים שהושמדו באנקרה. הארמנים סובלים משואה, אבל בסופו של התהליך הם זוכים אחרי הרבה שנים לעצמאות. במהלך השואה הארמנית 1.5 מיליון נכחדים, הארמנים נתפסים כהפרעה לאימפריה טורקית, וגם היום הם טוענים הארמנים שהמלחמה בנגורנו קרבאך, ששמעתם עליה בחדשות, היא המשך של השואה והמשך של ניסיון לסלק אותם בכדי ליצור רצף טריטוריאלי, במקרה הזה בין טורקיה לבין אזרבייג'אן. לארמנים נוכחות עתיקה בישראל, כנסיית הקבר ועוד, בעקבות השואה מוקם הרוב הארמני, זה נדבר עליו עכשיו, סביב מנזר יעקב הקדוש, מוקמת האחווה של סנט ג'יימס, יש ברוב הארמני את מנזר המלאכים ומוזר. לסיום אנחנו עוברים לרוב הארמני בירושלים, רבע מהעיר העתיקה שייכת לארמנים, רובע בפני עצמו, שיש לו רק כניסה אחת. בעבר זה היה מנזר, עד מלחמת העולם הראשונה, זה היה מנזר שאליו היו עולים לרגל, שהקים אותו עוד אשתו של אבגד, המלך הארמני האגדי בזמן ישו, לפי האגדה, אבל מי ש... ושם במאה הרביעית היה הבית של יעקב, אחיו של ישו, ולכן הארמנים שהיו העם הנוצרי הראשון בעולם, והייתה להם כבר אז נוכחות בארץ ישראל, הם הקימו שם מנזר לכבוד אותו יעקב, ובמנזר הזה ובכנסייה קבור יעקב, אח ישו, מנהיג הכנסייה הנוצרית לאחר ישו, הוא נקרא יעקב הקטן, וגם נמצא ראשו של יעקב הגדול, סנט ג'יימס, אחד מהתלמידים הקרובים לישו. קיצור, יש לארמנים כבר מעט שהם הפכו להיות נוצרים, הם היו ממלכה גדולה, חשובה, עם קשרים, הם הקימו מנזרים בארץ ישראל, בכל מיני מקומות, גם במדבר היו מנזרים, מנזר אבטימיוס וגם בהר הזיתים ובכל מיני מקומות, תמיד היו מנזרים ארמנים, וארמנים זה לא רחוק, כל כך יחסית נהגו לעלות לרגל לארץ ישראל. ואתם רואים את ההנהגה הארמנית בארץ ישראל, פה הם השתלבו בשלטון, בממשל, תהלוכה דתית, יום ראשון של התקלים, והיה מנזר, שזה הפתח שלו. במלחמת העולם הראשונה היה המון פליטים, ילדים, יתומים, ולא היה איפה לשים אותם. אז ארץ ישראל כבר הייתה בשלטון הבריטים, בזמן שחלק מהשואה הארמנית התרחש, רבים ברחו לפה, ואז אנשי המנזר פתחו את חצרות המנזר, היה שם חצרות שאנשים היו מתאספים בזמן עלייה לרגל, ואמרו, תתיישבו פה, והתחילו להתיישב בחצרות המנזר, ונוצר הרוב הארמני, שזה שילוב ייחודי של מנזר, עם רוב המגורים חילוני של אנשים. בנוסף לרוב הארמני, יש בירושלים, ממול הכניסה לרובע, סמינר לכמרים, שבאים אליו מכל העולם, של, נקרא האחווה של יעקב הקדוש,
במשך שנה הם לומדים איך להיות כומר, על החיי ישו, על המקומות הקדושים, קוראים בספרים, אווירתה של ירושלים מחכימה אותם, והם אלה שאחראים גם על הפולחן בכנסיית הקבר, אחוות יעקב הקדוש, יש להם שירה יפהפייה, אפשר להיכנס פעם ביום בשעה 3 לכנסייה הארמנית, ברובע הארמני, ולשמוע אותם שרים, חבר'ה צעירים מכל העולם, כמה עשרות, אולי מאות, שבאים לסמינר דתי תיאולוגי בירושלים. אנחנו רואים ברובע הארמני את הכתובת הזאת מעל קבר, שכתוב שמה שזה מקום מנוחתו של אברהם בשוף ירושלים, פטריח ירושלים, בזמן סלח הדין. אנחנו רואים שכשסלח הדין כובש את ירושלים, הוא מגרש את הנוצרים ומשאיר את הארמנים, הם יודעים ליצור קשרים טובים עם המוסלמים, ולכן הנוכחות שלהם יחסית לגודלם היא הרבה יותר גדולה ומרשימה מאשר כל עדה נוצרית אחרת. במרכז הרובע הארמני יש כנסיית סנט ג'יימס, זאת הפתח אליה, שנבנתה על ידי מלכה הארמנית של ירושלים, קראו לה מליסינדה. הצלבנים נהגו לנסות נשים ארמניות, ואחת מהנסיכות הללו, היא למעשה שלטה בירושלים, במשך כמעט 30 שנה, בעלה היה השליט באופן רשמי, פולק מאנג'ו, אבל הוא לא היה מעורב, היא הייתה זאת שהייתה יותר מעורבת, מקומית, הוא היה זקן, כל כך עניין אותו, והיא בנתה הרבה כנסיות בירושלים, כולל כנסיית הקבר עם בנה בלווין הרביעי, ובין השאר היא בנתה באזור הרוב הארמני כנסייה אדירה, שבנויה בסגנון כנסיית הקפת בארמניה, שהיא המרכז של הרובע הארמני. ושם מגיעה אחוות יעקב הקדוש מדי יום בשעה 3 לתפילה, וחלק מהתפילה זה שירים, מוזיקה נפלאה שבין השאר כתב פעם נוספת תיק קומיטס. יש ברובע הארמני מנזרים נוספים, כנסיות, מנזרים, כמו המנזר הזה של רב המלאכים, מקום שמעניין לבקר בו, אבל צריך הדרכה, וזה האיש שגילה לי את מסתרי ארמניה, ג'ורג' אינטיליאן, דוקטור ג'ורג' אינטיליאן, ממשפחה של פליטים ארמנים שהגיעו לארץ, טורקיה, מקוניה, דוקטור להיסטוריה, שהוא מזכיר הפטריארכיה ארמנית, אדם מרשים ומיוחד. בזאת מסתיימת ההרצאה על הארמנים, ואני מקווה שנהניתם, וזה הרחיב אופקים, זאת המטרה של ההרצאות האלה. תודה רבה, ונתראה בהרצאה הבאה.